שלום חברים וברוכים הבאים לביקורת האחרונה שלי לשנת 2023. מריו, השרברב האיטלקי עם מועך הגומבות שכולנו אוהבים, השתנה לא מעט ב-40 פלוס שנים שהוא קיים. הוא התחיל כג'אמפמן, יריבו המקפץ בין חביות של דונקי קונג. לאחר מכן כבש את העולם לצד אחיו תחת הכותרת האחים סופר מריו, כשלמד לבעוט בקונכיות, להפוך לדביבון מעופף ולנגוח בבלוקים עבור מטבעות. ומשם המשיך בקריירה תלת-ממדית כאקרובט עם ארסנל תנועות מפתיעות, וחיפש כוכבים, שמשות וירחים ברחבי עולמות פתוחים ומגוונים. אך לצד השינויים הרבים בגיימפליי ובגרפיקה של הסדרה, והעובדה שמריו קיבל את קולו האיקוני בסופר מריו 64, נינטנדו תמיד הקפידה לשמר את מריו החמוד והגלגל כדמות שטוחה באופן כמעט אירוני. לכן כשסופר מריו RPG הגיע לסופר נינטנדו אי שם ב-1996 וסיפק לנו את משחק המריו הראשון אי פעם עם עלילה מקורית שהעיזה לחרוג מתבנית באוזר חטף את הנסיכה, לך טפל בו בנועל. זה היה אירוע מיוחד בהחלט. לאחר שיתוף פעולה מוצלח עם רר ביצירת משחקי דונקי קונג קאנטרי, שיגורו מיאמוטו, היוצר של מריו, זלדה ושאר סדרות הדגל של נינטנדו, החליט שהוא רוצה לייצר משחק תפקידים בכיכובם של מריו, באוזר, פיץ' ודמויות נוספות, ובחר בסקוואר, מפתחת סדרת פיינל פנטזי שהוציאה כמה מהמשחקים הטובים ביותר שלה לסופר נינטנדו, להוביל את הפרויקט הייחודי. והתוצאה, הזדמנות נדירה לראות את מריו, באוזר ודמויות איקוניות אחרות בצורה חדשה ומרעננת. להכיר דמויות חדשות שהפכו לקלאסיקות בן לילה ולחוות את ממלכת הפטריות שהייתה עד כה תפאורת רקע שטוחה כעולם מורכב, שוקק חיים ולוקיישנים מיוחדים. זה אחד ממשחקי מריו האהובים עליי בכל הזמנים, ומשחק ההיכרות המושלם למי שמעולם לא שיחק משחק תפקידים. למעשה, אם הייתם שואלים אותי אילו משחקים הכי הייתי רוצה שיקבלו רימייק מודרני, סופר מריו RPG בהחלט היה בעשירייה הפותחת. והנה, 3 שנים אחרי שיצא רימייק חלומות אחר שלי, פיינל פנטזי 7 כמובן, נינטנדו הפתיעה ושחררה גרסה מחודשת של הקלאסיקה האהובה לקונסולת הנינטנדו סוויץ'. אני לא יכול לתאר לכם כמה שמחה אותי העובדה שדור חדש של גיימרים יזכה להשלים את האוצר האבוד הזה. ועכשיו ששיחקתי ברימייק, אעשה את מלוא המאמצים בכדי להוריד לרגע את משקפי הנוסטלגיה הוורודות, ולספר לכם האם סופר מריו RPG עדיין עומד במבחן הזמן ושווה את מיטב כספכם. תנו לייק לסרטון, יירשמו אם אתם חדשים, ולטס גו! אם אי פעם רציתם משחק מריו עם העלילה, זה המשחק עבורכם. המשחק נפתח במשימת הצלה סטנדרטית, כשמריו רץ לטירה של באוזר במטרה לחלץ בפעם המי יודע כמה את הנסיכה פיץ' מבין ציפורניו של אויבו הוותיק. רק שבמהלך הקרב, גורם שלישי מסתורי נכנס למערכה. חרב ענקית נופלת מהשמיים ומעיפה את גיבורנו למקומות מרוחקים ברחבי הממלכה. כעת שני היריבים המושבעים ייאלצו לשים את האגו שלהם בצד כמה שניתן ולשתף פעולה על מנת למצוא את פיץ' היקרה ולהחזיר את ממלכת הפטריות לסטטוס קוו היקר לא פחות. בדרך נפגוש גם את מלו, ברנש גוצי טוב לבב שסבור שהוא צפרדע למרות שהוא יותר דומה לגוש צמר מהלך. וגנו הוא בת עץ שקמה לתחייה באופן מסתורי שצדה את 7 כוכבי הכוח המפוזרים ברחבי העולם. יחד נצא למסע שיקח אותנו לקצוות הממלכה, נכיר אויבים חדשים כמו בוסטר הרודן הילדותי שאוהב לשחק עם בובות של מריו ופיץ', נבקר באי של היושיז בו נתחרה במרוצים עבור עוגיות יקרות מפז, ואולי אפילו נחשוף קזינו סודי שרק מעטים בכלל יודעים על קיומו. בשונה ממשחקי מריו קודמים בהם הכתיבה הסתכמה בסורי מריו, הנסיכה שלך בטירה אחרת. מריו RPG מכיל דיאלוגים כתובים היטב ועלילה מסקרנת. אני לא אומר שהכתיבה במשחק היא ברמת Last of Us כמובן, אבל הוא מפוצץ בבדיחות מצחיקות וסיטואציות מקוריות שיהפכו לסטייל הכתיבה של נינטנדו במשחקים עתידיים וסדרות הספין-אופים של מריו RPG כמו פייפר מריו ומשחקי מריו אנד לואיג'י. סופר מריו RPG הוא, תראו מופתעים, משחק RPG. מריו עדיין יקפוץ על הראש של אויבים ויחבוט בהם עם פטיש עץ מגודל, אבל הכל קורה בזירה נפרדת בה נילחם בתורות.
מערכת הקרב והציוד במשחק מופשטת יחסית למשחקי תפקידים אחרים, אבל בהרבה מובנים זה פועל לזכותה. נשקים שונים שנאבזר יגרמו למריו וחברים להתקיף באופן שונה, וניתן לחזק בהפרש כל מתקפה או מגננה על ידי לחיצה נוספת בתזמון מדויק. ישנן גם יכולות שנלמד המאפשרות התקפת מספר אויבים במכה, קסמי ריפוי ואפילו מנגנון קומבו חדש ייחודי לרימייק, בו מד נפרד יתמלא במהלך הקרבות ויאפשר לנו לשחרר מתקפה משולבת ועוצמתית במיוחד, המשתנה לפי חברי הקבוצה האקטיבית. המתקפות האלה מוצגות על ידי סרטונים קצרים ומרשימים הניתנים לדילוג. בין המתקפות המתוזמנות להפתעות נוספות שנראה בקרבות, הקומבט במריו RPG הוא גרסה פשוטה אך מענה ואקטיבית יותר של Turn-Based Battles Classic. לצערי, בין האולטימט מוב החדש לעובדה שנינטנדו עשתה את כל המשחק קל ונגיש יותר, רוב האתגר שפעם היה במשחק די התפוגג, וזה עוד בלי קשר לאפשרות לשחק אותו מראש ברמה קלה יותר שגם לא הייתה במקור. זה טוב שכל שחקן יוכל לסיים אותו בקלות, אבל תופעת הלוואי של הקושי המופחת היא שאין כל כך תמריץ לעשות גריינדינג ולעלות הרבה רמות כדי להתחזק הפעם, וכתוצאה, משחק שפעם הרגיש די ארוך, הפך לקצר ומהיר יחסית. מה שכן, הקצב שלו הוא בין הטובים שראיתי, ואין אף רגע דל מתחילת ההרפתקה עד סופה. האזורים השונים קצרים אך מענים, ותמצאו את עצמכם עוברים בקצב מהיר מלוקיישן חדש למיני גיים כיפי או קרב בוס מבדר, כשההפתעות נוספות תמיד מחכות לכם מעבר לפינה הבאה. מחוץ לקרבות נכיר את ממלכת הפטריות בצורה אינטימית מאי פעם. מהביובים האיקונים מתחת לפני האדמה, לטירת הממלכה וערים שונות בהן נוכל לסחור בנשקים וחפצים עם האוכלוסיות השונות, עד לשמיים ומעבר. זה אמנם לא פלטפורמר אלא משחק תפקידים, אבל יכולות הקפיצה של מריו עדיין משמשות אותנו לחקירה ואתגרי פלטפורמינג פה ושם, וקפיצה זו גם דרך התקשורת המרכזית של מריו עם אחרים מסתבר, כך שמי שחשש שזה לא ירגיש כמו משחק מריו, יכול להיות רגוע. יש מפת משחק שנראית ישירות במשחקי מריו דו-ממדיים כמו מריו וונדר, והמשחק עצמו מוצג בזווית עילית שטכנית נחשבת 2.5 ממדים, בה נוכל לנוע ל8 כיוונים שונים במקום 4 הסטנדרטיים. המשחק ייקח לכם בין 15 ל-30 שעות לסיום, תלוי כמה תוכן צדדי תבחרו לעשות. אני אישית ממליץ בחום לא לרוץ על העלילה ולחקור ביסודיות כל אזור. יש תיבות אוצר חבויות לגלות, קווסטים צדדיים, המעניקים חפצים יקרי ערך ואתגרי אנד גיים ייחודיים לרימייק להביס, וכולם מכילים תוכן איכותי שממש לא כדאי לפספס. אך מעבר לגיימפליי הכיפי אך מיושן, לגרפיקה המחודשת המקסימה, גם אם לא במיוחד מרשימה, ולסיפור החביב וההומוריסטי, יש דבר אחד שלפחות בעיניי עושה את המשחק הזה יותר מהכל. יוקו שינימורה האגדית שהלחינה גם את המוזיקה בסדרת Kingdom Hearts, Xenoblade ורצועות רבות במריו פלוס Rabbids Sparks of Hope, יצרה עבור מריו RPG את אחד מפסי הכל היפים ביותר בהיסטוריית הגיימינג. ברצינות, לשחק במשחק הזה בלי לשמוע את המוזיקה זה להפסיד חצי ממה שעושה אותו כל כך טוב. הרימיק מלווה בעיבודים חדשים למנגינות היפיפיות של המשחק המקורי, ויש אפילו אופציה לשמוע את הפסקול המקורי בלי התזמורת המודרנית. כבר לא עושים סאונדטריקים כאלה במשחקים חברים, אז תהנו ממנו עם ווליום גבוה וכתבו לי בתגובות מה המנגינה האהובה עליכם במשחק. לסיכום, נינטנדו היא אלופת עולם בשליפת משחקים מקטלוג העבר ושחרורם מחדש ללא הנחה. החלק הציני שבי יכול לזהות פה חמדנות או התנהלות אנטי-צרכנית, אך הגיימר שבי מת על זה ומלא ציפייה לרימייק הבא. לא העזתי אפילו לפנטז שנקבל חידוש לסופר מריו RPG היקר לליבי, במיוחד לאור העובדה שזה שיתוף פעולה עם סקוואר ולא משחק שפותח על ידי נינטנדו בלבד, אך זה קרה ועבורי הוא לגמרי שווה את הכסף. אני
אני סקרן מאוד לראות את תגובתם של שחקנים למשחק התפקידים הראשון והמוצלח ביותר של מריו, ולשמחתי היחיד שמתקרב אליו, פייפר מריו ודלת 1000 השנים, גם מוכרז לשנה הבאה. סופר מריו RPG הוא רימייק מאוד נאמן למקור. אין פה תוספות גיימפליי משמעותיות, הגרפיקה נקייה ויפה, אך חבל לי שנינטנדו לא הוסיפה אזורים חדשים או הרחיבה קצת את הלוקיישנים המקוריים, ורמת הקושי הנמוכה יותר גורמת למשחק לרוץ מהר מדי לטעמי. אך אם מעולם לא שיחקתם במקור ובא לכם משחק מריו מפוצץ אופי עם דמויות מגניבות, קומבט תורות ממכר, המלווה באחד מהסאונדטריקים המשובחים שנוצרו, מריו RPG הוא משחק שממש לא כדאי לפספס. האם זה עדיין אחד מהמשחקים הכי טובים אי פעם? בכנות, כיום הוא טיפונת נמוך יותר ברשימה שלי. אבל זו עדיין קלאסיקת נינטנדו קסומה ביותר בגרסה מחודשת, שכדאי לכל מעריץ פיינל פנטזי או מריו לקפוץ עליה כמו גומבה עסיסית. אויה! הציון שלי לסופר מריו RPG, here we go! 85 מכל טוב. ומה איתכם חברים? שיחקתם במקורי או ברימייק? ספרו מה חשבתם בתגובות. מזכיר לתת לייק לסרטון אם אהבתם ולהירשם לערוץ השני שלי גיימי לייב, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון דירוג משחקי 2023 ובחירתי האישית במשחק השנה. ביי חברים.